אני אבו קוידר ג'אבר, נציג הכפר הלא מוכר אל זרנוק בנגב. אני שמח שאני מייצג את הכפר שלי ובעוד עשרות כפרים לא מוכרים במדינת ישראל ולא מורשים להתקיים על ידי ממשלות ישראל השונות, והם בסכנת ההרס והחורבן כל רגע. האנשים האלה הם חלק ממדינת ישראל, חלק מגופה, ומדינת ישראל לצערי הרב מוותרת על חלק מהגוף שלה, מוותרת על הריאות, על הכבד, ואדם שמוותר על חלק מגופו אין לו זכות קיום. זה המילים שלא כתבתי ואני בכל זאת אמרתי. אני מדליק משואה זו בשם עשרות אלפי ילדים, נשים וזקנים אשר ביתיהם בסכנת ההרס המיידי. ואתם יודעים מה זה להרוס בית? להרוס בית זה אומר לילדים, הרסת לו את העתיד, את התקווה, את העבר, הרסת לו את החיים. אני מדליק משואה זו ומקווה שהאור הזה של המשואה הזו ימצא את דרכו להאיר לנו את העתיד שלנו, שלנו ביחד במדינה זו, יהודים וערבים, עתיד יותר שוויוני, יותר צודק, יותר לכבד את האחר ובלי אפליה ובלי קיפוח לאחרים. תודה רבה לכם.